היו רגילים, הילדים היו מתחפשים, אפני המן חפו, מתחפשים עם כל מיני צורות. אז טוב, תתחפשו, תתחפשו, אין דבר. אבל אדם לא יתחפש היום לא לערבי ולא לערפאת. קודם כל, בושה וחרפה למה להתלבש דבר כזה. ועוד, שלא יגידו עליו שהוא ערפאת או מוסלמי ובוא יקו אותו. יגידו לו, אתה חצי המן, אתה המן. אדם לא לקבל מכות, לא ילבש את הבגדים האלה. אדרבה, מה שצריכים להתחפש, דברים חשובים, כמו אהרון הכהן, משה רבנו, או אדם זקן, אפשר ככה להתחפש כל מיני צורות של, לא חסרים צורות כמה, איך להתחפש בדבר הזה. ועיקר, עיקר, עיקרים, מה שנהגו להתחפש, עיקר העיקרים, זה כל הפושט ידו נותנים לו. היו אנשים מתביישים לבקש. היה מה, אני אבקש צדקה? אני לא רוצה לבקש צדקה. היו מסכנים רעבים, מסכנים רעבים, לא אכפת להם. אבל בפורים צריכים לצמוח. בפורים צריכים להכין פורים לפסח, צריכים להכין. אז היו באים, לובשים את המסכה הזאת, אף אחד לא רואה אותה. ועל כן, כשיבוא אחד עם מסכה, לבית רוצה לקבל צדקה, אז תגיד לו, תציל את המסכה, נראה אותך מי אתה. אז הוא לא יקבל אחר כך צדקה, לא שווה כלום. כל החוכמה היה בעד לתת לו שלא יתבגש, לא על הדבר הזה.